צהריים טובים, אנחנו נמשיך לנתח בתים מהפועם האותו הנמר של שוטה רוסטבלי. אנחנו חוזרים לבית מספר 11, כן. הפרולוג, הפתיחה. הבית מדבר על זה שכל אדם צריך להיות מומחה בעיסוק שלו, כן, הלוחם צריך להיות גיבור עם עוז רוח ואומץ, הפועל צריך לפעול ולעבוד ולעמול, כן, והמאוהב צריך לאהוב, כן, באמת. הבית מכיל הרבה פריטי עלילה, הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות, ולכן החריזה אמורה להיות על שתי עברות במבנה 4-4-4-4. תרגום הבית לעברית של בית מספר 11, כל אדם ישמח בזבת וחלקו לא יהיה רב. זאת אומרת, כל אדם צריך לשמוח בחלקו ולעשות את מה שהוא יודע הכי טוב. הפועל יפעל ביזע, הלוחם ירבה קרב. אותו פועל צריך לעמול קשה ולעשות את מה ש... הוא מומחה בצורה הכי טובה. הלוחם ירבה קרב, כן, הלוחם צריך ללחום ולהיות אמיץ וכו' וכו'. מאוהב יואב באומן, בנפשו יוסף שרב. אדם שמאוהב צריך לאהוב את אהובתו ובעצם לחשוב רק עליה, כן, שהוא עביד באחר אל ייתן דופי וגם הוא לא יחורב, כן. זאת אומרת, הוא לא צריך להסתכל על אחרות, או וכך גם אהובתו לא תרצה לבגוד בו, כן. כאמור, הבית מכין הרבה פריטי מידע, מדבר על הלוחם, על הפועל, על המעורב. כל אחד צריך לעשות מלאכתו נאמנה, כן, וגם כל אחד צריך לסמוך בחלקו. כיוון שהבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות, החריזה אמורה להיות על שתי עברות והמבנה אמור להיות 4-4-4-4. תרגום הבית לאנגלית. If what fate gives to a man, therefore should he be content and so speak of it. כן, כל אדם צריך להיות מרוצה בחלקו, שמח בחלקו. If what fate gives to a man, therefore should he be content, כן, צריך להיות מרוצה, and so speak of it. The laborer should ever walk, the warrior be brave. כן. הפועל צריך לפעול ביזע, הלוחם להיות אמיץ. So also the lover love and recognize it. כן, אותו דבר, המאוהב צריך לאהוב. Who judges not will not be judged by others. מי שבעצמו לא שופט אחרים, הוא גם לא ישפט על ידי אחרים. טוב, אנחנו ניגש לשפת המקור, ואני מעדיף בכל זאת על פי המקור ולא על פי תרגומים. רצה ויס רב בדמן
Mistress, das Jerdes, Damas, Ubnobdet. Ratzavis Rabedman, Mistress, das Jerdes, Damas, Ubnobdet. כל אדם צריך להיות שמח בחלקו, על פי מה שהגורל נתן לו, כן, כמו ששוב פעם רואים שבעצם הגורל הוא גם איזושהי ישות עליונה שמסוגלת, יש לה את היכולת לקבוע את גורלו של האדם. כמו שמענו, השקפת העולם של רוסטבל, יש שתי ישות עליונות, אחת זה אלוהים, ובמקביל יש את הגורל. גורל אכזר, שניהם פועלים במקביל. מושה מצריב, מושק עובדס, מאומרי, הוא לא בנובדס. הלוחם צריך, קודם כל הפועל צריך לפעול ולעמול, לעשות את העבודה שלו נאמנה, והלוחם צריך להיות אמיץ. La Mijnur sa Mijnur obdes Ukvardes da Gamos nobdes ken Ameoav tzach leob et ahuvato. Az mi shetem mevinim, yesh po dugmaot al lochem, al poel ve'al ameoav, ken shekol adam tzach leot samech bechelko habayit meken harbe pratei lidah kolel. נקרא גם את השורה הרביעית, ארצה היסגן דאי צונובס, ארצה ספסה וצונובדס. זאת אומרת, הוא לא צריך, המעורב לא צריך להסתכל על אולי נשים אחרות, וככה ספסה כן, להתמקד באהובתו בלבד. כן, זה המשמעות שהוא צריך לאהוב באמת את אהובתו. כלומר, יש פה הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות, ולכן קצב העלילה הוא מהיר. העזרה אמורה להיות על שני עברות, והמבנה 4-4-4-4. נבדוק על כמה עברות יש חריזה. רצה, אולי נקרא שוב פעם את הבית, פעם אחרונה, רצה ויסגן בדמן מיסצס, דס ג'רדס, דמאס ובנובדס. מושה מצריב, מושק עובדס, מאומרי, כולו נובדס. מושה מצריב, מושק עובדס, מאומרי, כולו נובדס. אולם מג'נורסה, מג'נורובה, וכברדס, דגמוס נובדס. ארצה ויסגן דאי צונוס, ארצה ספסה וצונובדס. פעם אחרונה, רצה ויסגן רבדמן מיסצס, דס ג'רדס, דמאס ובנובדס. מושה מצריב, מושק עובדס, מאומרי גולוב נובדס. אולי מג'נורסה, מג'נור עובדס, וכברדס, דגמוס נובדס. ארצה ויסגן דאי צונוס, ארצה ספסה וצונובדס. כן, הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות, החריזה אמורה להיות על שני עברות, במבנה 4-4-4-4. נבדוק על כמה עברות יש חריזה. רצה ויסגן רבדמן מיסצס, דס ג'רדס, דמאס ובנובדס. ובנובדס, עברות זה אוב, נוב, דס. מושה מצריב, נושק עובדס. מאומרי, גולוב, נובדס. אול, אוב. סליחה,
רגע. לא, פה זה כבר נשבר, זה או, או ו-א. פה זה או, או ו-א, ופה זה או, או ו-א, ולכן זה, זה יהיה אובדס, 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 ואובדס. התנועות זה או ו-א, העברות אובדס. נבדוק מה המבנה של, כן, העברות בכל שורה ושורה. רצה ויסקן בדמן מיסס לסצ'ר לס תמש ובנובדס רצה רצה שתיים ויס שלוש ר ארבע בדמן שתיים מיסס עוד שניים זה הרביעה השנייה התנחת המילה ברע שמין את התשיעית תפסיק לסמן רק את זה טס סליחה, לא, לא לסמן את שתי המילים זה, זה, זה וזה טוב, קשה לסמן את זה ככה, לא נראה טוב דס, ג'ר, דס זה שלוש, דה ארבע רביעה שלישית מס, אחד, אוב, נוב, דס, עוד שלוש, רביעה רביעית ואחרונה, מושלם, ארבע, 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 מושה, מצרי, מושקוב, דס, מאו, מרי, רונוב, נוב, דס, מושה, שניים, מצרי, עוד שניים, רביעה ראשונה, מושקוב, דס, רביעה שנייה, התנחת המילה עברה השמינית לתשיעית, הפסיק, מאומרי גול מאו סליחה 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 ראיתי לא מאומרי זה הרביעה השלישית קולוב נוב דס רביעה רביעית ואחרונה מושלם 4 4 4 4 אולי מג'נור סם מג'נור רובה וכבר דס תגמוס צנוב דס אולי זה אחד מג'נור סם עוד שלוש זה רביעה ראשונה מג'נור רובה רביעה שנייה וכבר דס שלוש דה ארבע רביעה שלישית כמוס נוב דס רביעה רביעית ואחרונה מושלם 4 4 4 4 רצה ויסגן דאיצונוס סליחה ארצה ויסגן דאיצונוס ארצה ספסה וצו נוב דס ארצה 2 ויסגן עוד 2 רביעה שונה דאיצונוס רביעה שנייה התנחת בנעבר השמית התשיעית ארצה ספסה ארצה שניים ספסה עוד שניים רביעה שלישית וצו נוב דס רביעה רביעית ואחרונה מושלם ארבע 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 וארבע חריזה על שני עברות אובדס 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 ואובדס מבנה ארבע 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 וארבע קצב מהיר של העלילה הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות כן זה בעצם כל הסיפור של אהבה בעצם מדובר על אפוריזם בנושא אהבה כן סיימנו עם הבית הזה אנחנו ממשיכים עם אפוריזם בנושא אהבה עוברים לבית מספר 21 בפרולוג כמובן
לעבור לזה בנושא הבא. בגלל שכל הבית עוסק, בעוד שבבית הקודם בעצם הבית הכיל הרבה פריטי מידע שהובאו בתמצות, כן, על הפועל, על הלוחם וגם על המאוהב, פה זה נוחל קצב הנילה ומעיק, הוא מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות פה. לעומת זאת, כל הבית כולו עוסק אך ורק בנושא אהבה, ולכן כמובן שמדובר ברכות, מה עוד שכמובן עסקנו בזה גם בבית מספר 11. כמו שהוא בא וחוזר פה וכל הבית כולו מוקדש לנושא של אהבה, אז כמובן זה קצב איתי, זה אמור לחוזר שלוש שבועות, והמבנה אמור להיות 4-4-4-4. והמבנה אמור להיות כמובן 5-3-5-3. קצב איתי, אריזה של השבועות, מבנה 5-3-5-3. כן, כל הבית נוסק אך ורק בנושא אהבה. עוד שבבית הקודם 11, כן, לדעתי, אני הייתי אפילו חולק על מה קשור מן, ואומר שבאופן כללי הבית 11, זה לא אפוריזם בנושא אהבה, אלא הוא מדבר על זה שכל אדם צריך להיות שמח בחלקו ולעשות את מה שהוא יודע הכי טוב. וזו הסיבה שבעצם יש פה, לכן יש פה מספר דוגמאות על איך זה היה מאוהב, כן, לוחם, פועל, ולכן הוא חרז על שני המראות והמבנה 4-4-4-4 וכן הרבה פריטי מידע, ואני טוען שזה לא אפריזם נושא הבאה. באופן כנראה כל אדם צריך לעשות מלאכתו נאמנה, ופה לעומת זאת זה כן אפריזם בית 21, זה כן אפריזם בנושא הבאה, אבל כיוון שכל הבית אפריזם זה משפט אחד, אבל כל הבית כולו עוסק בנושא הבאה, ולכן שכל הבית עוסק בנושא אהבה, אז פה זה הופך להיות קצב איתי. שורה אחת מאלה, מקסימום שתיים, אבל כל הבית כולו רק בנושא אהבה, אז קצב איתי, והמבנה אמור להיות 5-3-5-3, ואמור לחוז על שלוש הבאות. נעבור לתרגום בעברית. בית מספר 21 עוסק בנושא אהבה. שורה ראשונה, המאוהב צריך להיות עם פנים מהירות כמו השחק ועם דעת ואושר ולעזור לעניים ולאלה שבצרות, צריך להיות עם חוכמה, יכולת לוותר ולהילחם נגד אויביו ולנצחם. לכל מי שחסרים התכונות הנ"ל, הוא רחוק מלהיות מאוהב אמיתי. זאת אומרת, ברגע שהוא הזכיר כבר קודם את העניין הזה של אהבה והמאוהב, ועכשיו הוא מקדיש לזה עוד בית שלם, ברור שמדובר באריכות, לכן המבנה אמור להיות 5-3-5-3 וחריזה עד 3 הבהרות. כן, כל הבית כאמור עושה רק בנושא אהבה, אני אחזור עליו עוד הפעם. המאוהב צריך להיות, כן, לא בנושא הבא, אלא בפרט, נושא האהבה זה בכלל, אבל בפרט הבית עוסק על המאוהב, התכונות שאמורות להיות למאוהב, עם איזה תכונות אמור להיות המאוהב, עם איזה תכונות מאפיינים של המאוהב. המאוהב צריך להיות עם פנים מהירות כמו השחק, עם דעת ואושר ולעזור לעניים ולאלה שבצרות, הוא צריך להיות עם חוכמה, יכולת לוותר ולהילחם נגד אויביו ולנצחם. לכל מי שחסרים התכונות הנ"ל, הוא רחוק מלהיות מאוהב אמיתי. כן, כל התכונות של המאוהב, מקדיש לזה בית שלם,
הסכמנו כבר בית 11 בעניין של המעורב, מעורב יואב בעומר וכו' וכו'. אז בגלל שהוא מרגיש שזה בית שלם אחרי שפעם אחת כבר הזכיר את העניין הזה של המעורב, אז ברור שפה קצב העלילה הוא איתי, אמור לחוז על השלוש עברות והמבנה אמור להיות 5-3-5-3. כן, זה התרגום לעברית. תרגום לאנגלית, בית מספר 21. To a lover, beauty, glorious beauty, wisdom, wealth, generosity, youth, and leisure are fitting. He must be eloquent, intelligent, patient, and overcoming. He must be eloquent, intelligent, patient, and overcomer of mighty adversaries. Who has not all these qualities lacks the character of a lover. שוב פעם, to a lover, beauty, glorious, beauty, כן, צריך להיות יפה, wisdom, wealth, generosity, youth, and leisure of fitting, כן, צריך להיות חכם, עשיר, נדיב, כן, he must be eloquent, intelligent, patient, and overcomer of mighty adversaries, כן, צריך להיות אינטליגנטי, סבלן, כן, ומסוגל להתמודד עם קשיים. מי שהוא has not all these qualities lacks the character of a lover. מי שאין לו את כל התכונות האלה, חסרות לו התכונות של המאוהב ומאהב. כאמור, הוא הזכיר את הנושא של המאוהב כבר בבית 11, פה הוא חוזר מגניש לו בית שלם, מנה ברור שעצב הילדה פה איתי, אמור לחוז על שלוש הבאות, מבנה אמור להיות 5-3-5-3, נעבור לשפת המקור הגאורגית. מס אלצה מישנו רובסה, שקויין עיוור מכדי ביין, אינה דש רביס ספנילסה, אינה דש רביס ספנילסה, סמנליסה ובניצה דבל אין לדש רבית סמנליסה ובניצה דבל דבני, סליחה, אין לדש רבית סמנליסה ובניצה דבל דביאן תקנך אלו בני ונני ומלני הורצטה דביאן מרץ מס ו בצבן מתמס ובצבן תועודן על סיצבן שורית דביאן נוספת מס מס ארצה מג'נו לא בסה שקויין עיוור מכדי ביין. כן. זאת אומרת, כל הסיפור הזה של אהבה, אפילו החכמים לא מסוגלים להבין את נושא האהבה. אינה דשוויביס מנליסה אורניצה דבל דביין. כן. מישהו נעשה לתאר את העניין של האהבה ולהסביר אותה לשונו תיבש תדבק לשוני לחיקי אם לא הזכר רכי כן אינו לשונו של מי שינסה להסביר את מושג האהבה תיבש ואוזנו של השומע את ההסבר אולי תתחרש כנראה כן, זה משהו שאי אפשר להסביר כל העניין הזה של אהבה תקנה אלו בני
Kvenani Romelni Holsta Debian. כן, הוא בעצמו שר, כן, כן, הקדיש את העניין הזה של אהבה, כן, בחלק מהפואמה, מרט, מס ו... פאץ ון, טו אודן, על סידס ון, שורת דביאן. עכשיו פה אני אסתכל על הדברים שלי. כן, כל מי שחסרים לו תכונות הלל, הוא רחוק מלהיות מאוהב. מרט מס ובאץ ון, טו אודן, על סידס ון, שורת דביאן. כאמור, כל הבית כולו עוסק אך ורק בנושא המאוהב, הוא הקדיש לזה כבר חלק מבית 11, כיוון שהוא חוזר עוד הפעם, הוא מקדיש לזה בית שלם, קצב עלילה איתי, הוא אמור לחוזר שלוש עברות, והמבנה אמור להיות 5-3, 5-3. שוב פעם, נגע שוב פעם את האנגלית. To a lover, beauty, glorious beauty, wisdom, wealth, generosity, youth, and leisure are fitting. He must be eloquent, intelligent, patient, and overcomer of mighty adversaries. Who has not all these qualities, lacks the character of a lover. כן? מגדיש שוב פעם נושא המאוהב בית שלם, אחרי שכבר דיבר על זה בבית 11, אמרו לברור שקצב אלה ראיתי, אמרו לחוזר שלוש עוברות, ומבנה אמרו לו 5-3, 5-3. פעם אחרונה נקרא את הבית הזה, מס ארצה מג'נו רובסה צ'קויאני ור מפדביאן אינה דשפביס ספנליסה אורניסה דבלדביאן תקנה חלובני כבנני רומלני חורצה פדביאן מרט מס ובאץ ון טו אודן אר סידס ון שורית דביאן. שוב פעם, מרץ מס ובאץ ון טו אודן אר סידס ון שורית דביאן. נבדוק על כמה עברות הוא חורז. מס ארצה מג'נו רובסה צ'קויאן עבר מכדביאן. אביאן תנועות A, E ו-A, A, B, יען, עברות, שלוש עברות, אינה, דאש וביס, ספנליסה, אורניצה, דבל דביאן, עוד הפעם, A, B, יען, שלוש עברות, קנה, חלובני, קנני, רומלני, חורצתה, דבל דביאן, A, B, יען, עוד הפעם, שלוש עברות, מרט מס ובאץ ון טו אודן אר סידס ון שורית דביאן אביאן ארבע פעמים אביאן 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 חריזה על שלוש עברות התנועות A, E ו-A לבדוק את המבנה בכל שורה ושורה מס ארצה מג'נו רובסה שקויאני ור מכדביאן מס זה אחד ארצה עוד שניים זה שלוש מג'נו עוד שניים חמש רו בעשה זה שלוש חמש שלוש חמש שלוש שקויאן עבר מיך שקויאני זה שלוש ור זה ארבע מיך זה חמש אביאן זה שלוש חמש שלוש חמש שלוש לא מושלם אבל יותר אותו מארבע ארבע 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 כן אינה דש רביס וניסה ובניסה דבל דביאן אינה זה שתיים דש רביס עוד שלוש זה חמש
Yasmin Lisa, זה שלוש. ורניסה דבל. ורניצה שלוש, דבל, עוד שתיים חמש. אביאן שלוש, חמש שלוש, חמש שלוש. כנה חלובני, כוונני, רומלני, הולצתה, ודביאן. כנה חלובני. כנה זה אחד, חלובני, ארבע, סכול חמש. כוונני שלוש. אתנחת המלווה השמינית התשיעית. רומלני חולצתה. רומל ני שלוש חורצתה עוד שניים חמש דביאן שלוש מושלם חמש שלוש חמש שלוש מרטמס ובדזבן טו עודן ארסיצבן שורית דביאן מסמס ובדזבן מרט סליחה מרטמס ובדזבן מרט זה אחד מס ועוד שניים זה שלוש בדס ון עוד שניים זה חמש טו אחד או דן עוד שניים זה שלוש אר סידס ון שורית אר זה אחד סידס ון עוד שניים זה שלוש שורית עוד שניים זה חמש דביאן שלוש מושלם חמש שלוש חמש שלוש מבנה חמש שלוש חמש שלוש חריזה על שלוש שבועות אביאן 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 ואביאן קצב הלילה איתי, כל העניין של המואב הוא הזכיר בבית 11 ואפילו יותר מאשר בבית 11 בבתים נוספים כן, פה הוא מקדיש בית שלם לנושא של המואב, התכונות שהוא צריך כן, ולכן ברור התכונות שהמואב צריך כן, אותן תכונות שהוא צריך להיות תכונות שצריכות להיות למואב כן, הוא מקדיש לזה בית שלם אחרי שכבר הזכיר את זה בבית 11 לכן קצב עולה איתי חייזה על שלוש עברות אביאן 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 במבנה כאמור 5-3-5-3 מה שמתאים באמת זה קצב עולה איתי הדבל ישעירי סיימנו עם בית 21 עכשיו נעבור לבית 22 נעשה זה כבר פעם שנייה שאנחנו עוברים עליו הבית הזה למעשה מדבר על נושא השירה ובעצם אפוריזם בנושא השירה השורה שלו אומר שהשירה מקורה מהחוכמה בשורה השנייה הוא כותב שהשירה היא דבר אלוהי בשורה השלישית הוא כותב שהיא תנעם לאוזני השומע החכם ובשורה הרביעית הוא אומר שהשירה היא דבר חיובי כי ניתן להביע בה שיח ארוך בקיצור כן. הבית כולל בתוכו הרבה יותר מידע שמובאים בתמצות כולל אפוריזם בשורה הרביעית וזה לסתרה מוחלטית כמיס שעיריה עמד קלבי למה השירה היא דבר חיובי? כי ניתן להביע בשיח ארוך בקיצור הייחוד גם בקוצר השירה ממללה אני לא הבנתי עד עכשיו מה המשמעות של זה אבל כן, עניין שאתה יכול להביע שיח ארוך
בקיצור, וזו היתרונה של השירה על פני כל הז'אנרים האחרים, סיפור, רומן וכו' וכו'. יש גם סיפור קצר, אבל שירה, יש פה את האלמנט הזה של חריזה וכל התמונות שיש בפואמה, מה שאין בסיפור קצר, וזו יתרונה באמת על הז'אנרים האחרים של הספרות. כן. יורית, פרט 12. צערי הרב, הבתים של דפונוב באמת לא ברורים, וחבל ש... באמת, בגלל זה נעשה פה דבר מאוד חשוב, שאנחנו הבנו את הדברים. זה תרגום נוסף. זאת אומרת, פה ושם יש גם דברים שאפשר להבין, אבל לרוב כמובן לא מובן לצערי. ולא בגלל... קושי בהבנת השפה העברית, אבל אלא בגלל שהדברים גם נכתבו בשפה המקראית וגם בצורה די סתומה ולא מובנת לחלוטין. וכל המאסטרפיסיות של הממו של הפואמה זה לא בגלל שזה כתוב בשפה לא מובנת, אלא בגלל 10 התכונות שהזכרנו בפתיחה של הספר. זה לא פיזיקה גרעינית, וזה לא מה שמייחד את הפואמה, שהיא למעשה לא מובנת מבחינת התוכן, אלא בגלל שאר התכונות האחרות, כמו שאמרנו כבר, שבקצב מהיר קורה זה על 2 עברות, בקצב איטי על 3 עברות, כן. ולכן על הקצב המהיר לאפיזודות שמחות, קצב איתי לאפיזודות יותר עצובות, כן. החזרה לפחות 3 מילים של השורה האחרונה, של המילה האחרונה בסוף השורה, כן. עצם החריזה עצמה כמובן, כן. יש גם מילים, כן. הרמה הספרותית היא מאוד גבוהה וכו' וכו'. ואלו בעצם התכונות שמאפיינות ומה שעושות את הפואמה לייחודית, וכן יצירת מופת, ולא העובדה שתוכן שלה לא מובן. תוכן שלה מובן באופן, הייתי אומר, מושלם. אין שום בעיה עם הבנת התוכן, אבל אם תקרא את הטקסט, כן, של דפולוב, לצערנו, באמת, גם שאני אפילו, אחרי שבעצם תרגמתי את הפואמה בשלוש שפות, לצערי הרב לא הייתי מסוגל להבין את התוכן שנכתב על ידי דפולוב, כן, פשוט בגלל שזה כתוב גם בשפה מקראית וגם בצורה סתומה. אפשר גם כמובן לשאול אנשים, כן, לעשות איזשהו סדר ולבדוק, ובאמת כל ישראלי פה שזה שפת אם שלו, תשאל, הוא לא יהיה בטוח שבכלל מדובר בעברית. צרה כפולה אומרת שזה לא רק שזה כתוב בצורה מקראית, אלא זה כתוב בצורה סתומה גם, כן, ולכן באמת זו הסיבה שהייתי אומר היו דוחים את
התרגום הזה, לסמן את זה לקרן זווית, ו... חבל. אמור, אני יכול לקרוא בית ובאמת לא להבין מה כתוב בו כי זה הסיבה, הסיבות שהזכרתי ולזה כמובן נעזרתי בשפה האנגלית ששם הדברים היו הרבה יותר ברורים ולכן באמת מדובר באמת ביצירת מופת ו... מאוד חשוב שכולם באמת ילמדו את הפואמה הזאת שתורגמה ל-55 שפות כן וזה מה שמראה שבאמת מדובר במאסטרפיס ואנחנו עברנו על לא מעט בתים וראינו שכל הדברים, כל דברי השירה והשבח והלב שנאמרו על הפואמה הם אכן נכונים אם זה שמצאנו יוצאים מהכלל, אותם יוצאים מהכלל מעידים על הכלל עצמו. כמובן אי אפשר להתעלם מהעובדה שבמשך 50 שנה או משהו יותר, משהו כמו 50 שנה השפה העברית התפתחה, כמובן, שאני רוצה לעשות ספק, נוספו הרבה מאוד מילים חדשות, אבל וזאת בעצם הבעיה שהיום השפה העברית, לא, השפה המקראית לא מובנת לציבור הרחב כי היא פשוט לא מדוברת, לא, אף אחד לא מדבר בשפה המקראית אז לא מספיק שזה נכתב בשפה המקראית, גם שפה סתומה לחלוטין ולא מובנת אבל אני כשל עצמי אין לי שום ביקורת כלפי גפנו, כמו שבסופו של דבר זה מה שהידע שהיה לו והוא השתמש, הוא יצא בצורה מקסימלית את הידע שהיה לו בשפה העברית ולכן באמת הביקורת היא לא לגופו של אדם, אלא פשוט על התרגום עצמו, בלי קשר למי שתרגם את מה שתרגם, כן, למרות שאני אוהב לציין שאני בעצמי לקחתי שתי בתים, כן, מהפואמה הזאת, כן, יש גם דיבור אליי, מבחינת החריזה כמובן, כן, נקודה היא שמה שעושה את הפואמה הזאת למאסטרפיס זה לא החריזה, כל הדברים האחרים, חוץ מהחריזה זה מה שעושה את זה למאסטרפיס ולכן זה חבל שאנחנו נפספס כן את הפואמה רק בגלל שהיא לא מתורגמת כמו שצריך השירה מאז מקדם מחוכמה התחוללה, הכוונה של המשפט הזה שמקורה של השירה זה מחוכמה כן אלוהי טובת אלוה שומה מעללה כן, השירה היא דבר אלוהי אף אתה תנעם לאוזן בעל דעת צלולה כן השירה תנעם לאוזני השומע החכם כן, והשורה הרביעית זה אפוריזם בנושא השירה
בעזרת השירה אפשר לבטא שיח ארוך בקיצור, לכן היא דבר חיובי. כן, הבית האמור כולל בתוכו הרבה נושאים, כן. כן, בנושא השירה, כל הפרוזים בשורה הרביעית, כן. מסביר למה השירה דבר חיובי, כן. בעזרתה אפשר לבטא שיח ארוך בקיצור. תרגום לאנגלית. Ministrously, כן, הכוונה לשירה, Ministrously is first of all a branch of wisdom, כן, מקורה של השירה מחוכמה, divinely intelligible to the godlike, very awesome to them that you can, כן, שירה הדבר אלוהי, ו... נעימה לאוזנו של השומע. It is pleasant too if the listener be a worthy man. כן, אדם ששומע אדם ראוי זה דבר חיובי. In few words he utters a long discourse. Herein lies the excellence of poetry. כן, במילים מועטות הוא מבטא שיח ארוך, מביע שיח ארוך. מפה נובעת המצוינות של השירה. שוב פעם, Ministrously is first of all a bunch of wisdom, divinely intelligible to the good like, very awesome to them that hear can. It is pleasant too if the listener be a worthy man. In few words he utters a long discourse. Herein lies the excellence of poetry. שאי רבה, ירווה לזה, סיבס נסיעה, ארתי דרגי, כן? דבר ראשון, כן, החוכמה, השירה, כן, התחוללה מחוכמה. סארטו, רסגוני, סמנלי, תתוויס, הידי מרגי, כן? השירה היא דבר אלוהי, היא נעימה לאוזני השומע. כולה עצה ימביץ, וינצה איסמנס, עד סיב הרגעים, השומע, ואדם ראוי, כן, דבר חיובי. זה ליסית פרבוקלטית, כמיס, שי רובה, עמד קרבי. כן, שיח ארוך ניתן להביע פה בקיצור. מכאן נובעת, כן, כל המצוינות של השירה, כל ה... כן, שהיא עדיפה על פני אולי דרכים אחרות להביע, או ז'אנר אחר של ספרות, או... כן, סיפור, רומן, סיפור קצר וכו' וכו'. כן, בפרט שמדובר כמובן באפוריזם שמטבעו קצר, כן, מביע אמרת חוכמה מסוימת וקיצור במשפט אחד קצר משנן. שי רבה פירבל עד זה, סליחה, שי רבה פירבל עד, שי רבה פירבל עד ו... סיבס ניסיה
RT Dargi Sarmton Sarmton Kasagoni Smenel Tatvis Didi Margi Ra Akatsa Amebis Vinza Ismens Atsi Vargi Gzeli Sitwa Mokletit Kmis Shai Roba Amat Kargi Pamahona Shai Roba Pirvelad Shufam Shai Roba Pirvelad Ve Sibzni Sia Erti Dargi Sarmto Sarmto Kasagoni Smenel Tatvis Didi Margi La Akatsa Amebis Vinza Ismens Katsi Vargi Gerzeli Sitva Mokletit Kmis Shai Roba Amat Kargi Kamo Bait Atzmo Ken Kolel Betocho Arbe Nosim Arbe Pritei Medah Benosei Ashira כולל אפוריזם בשורה הרביעית, לכן קצב העלילה הוא מהיר, אמור לחוז על שני עברות, והמבנה אמור להיות 4-4-4-4. שי רובה פירוולד וסיבס ניסי הארטי דרגי. אי, אה ואי. Sarmto Sarmto Kasagoni Spendel Tatvis Didi Margi E A V E זה כבר לא טוב סליחה, לא, לא, עדיין בסדר E A V E, היה לנו גם לפני כן E A V E אולי קצה ימביס וינצה איסמנס קצי ורגי גם פה יש לנו E, A ו-E, בסדר, זה שלוש, נבדוק את הרביעי. זה לסדרה מוקלטית, כמיס, שי רובה, עמד קרגי, זה כבר לא טוב. כי זה A, A ו-E ולא E, A ו-E. לכן זה בעצם ארגי, ארגי, ארגי וארגי. חזר על ארבע אותיות. ארגי, ארגי. ארגי וארגי ריזן שתי עברות התנועות זה A ו-E נבדוק מה המבנה של העברות בכל שורה ושורה שי רובה פירוולת וסיב זניסיה ארטי דרגי שאי רובה, רביעה ראשונה פיר ולד ורביעה שנייה סיבז ניסאה רביעה שלישית ארטי שניים דרגי עוד שניים רביעה רביעית ואחרונה מושלם ארבע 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 כן, שתי מילים ארוכות, רק ארבע עברות סארמטו אולי נקרא את הכל סארמטו סארמטו קסגוני סמנל טאטוויס דידי מרגי סארמטו זה שניים סארמטו עוד שניים ארבע רביעה ראשונה סמן את הכל גסגוני, רביעה שנייה, הדלכת מלעבור השנייה, השמינית לתשיעית סמנל תת ויס רביעה רביעית די די, שניים מרגי או שניים רביעה רביעית ואחרונה אולי הקצה ימביס וינצה איסמנס קצי ורגי כולה זה אחד, הקצה, עוד שלוש רביעה הראשונה אמביס רביעה שנייה התנחת מנבר השמינית התשיעית, תפסיק
וין צא שתיים איס פנס עוד שניים רביע שלישית עד צי שניים ועד גי עוד שניים רביע רבית ואחרונה וזה לסיתכה מוקלטית כמיז שי רובה עמד קרגי וזה לי שתיים סית רבה עוד שתיים רבה ראשונה מוק לד שתיים אית כמיס עוד שתיים רבה שנייה אתנחת המלאבה השמיל תצ'ית הפסיק שאי שאי ראייה רבה שלישית עמד עמד שתיים כרגי עוד שתיים רבה רבית ואחרונה כן כפי שאנחנו רואים אמרנו כמעט רק לאחרונה כמובן רק בערך על כ-130 בתים כן וראינו עד כמה שאותם שמונה יוצאים מהכלל מעידים על הכלל עצמו כן אם כן אנחנו רואים שהמבנה הוא 4-4-4-4 אחרי זה על שני עברות ארגי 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 וארגי כן וה בית מספר 12 מכיל הרבה פריטי מידע בנושא השירה כן שמובעים בתמצות קצב הלילה הוא מהיר חזה על שני עברות והמבנה 4-4-4-4 עוברים ל שוב פעם בית מספר 17 ממשיכים לנושא אפוריזם בנושא השירה בית מספר 17 בהקדמה עצמה הפרולוג מדבר על כמה סוגי אהבה כמה סוגי אוהבים וגם אותו דבר מדבר על מספר סוגים של שירה בבית מספר 17 מדבר על הסוג השלישי של השירה מדבר על אותה השירה שתזומר בעת שעושים סעודה חגיגית שורה ראשונה שורה שנייה בעזרתה ניתן לבטא אהבה בעזרת השירה השלישית שלוש אם הנאמר במובן אז היא מרעננת את ליבנו כן זה נושא שלישי נושא הרביעי בבית בשורה מספר ארבע כן אומר מי הוא זה שאיננו משורר אותו אחד, כן, שהשירה שלו היא ארוכה, איננו משוררים. כן, הבית מכין הרבה פריטי מידע שמובעים בתמצות, בנושא הסוג השלישי של השירה, כן. זאת אומרת, אפוריזם בנושא השירה, אבל כל הבית, כן. כן, כל הבית בעצם מביא הרבה פריטי מידע על האפוריזם, על נושא השירה. הסוג השלישי של השירה כן הבית מביא הרבה פריטי מידע על השירה השלישית שמובעים בתמצות כן כן ולכן קצב העלילה הוא מהיר הוא אמור לחוז על שני עברות והמבנה אמור להיות 4-4-4-4 תרגום לעברית
פרט מספר 17, אנחנו רואים את זה בנושא השירה השלישית. השירה השלישית היא תזומר בעת קרה, זאת אומרת תאוני את השירה הזאת מזמרים בעת שעושים סעודה חגיגית, הערבים בלהביע מנטלה דוקרה, בעזרתה ניתן לבטא אהבה, אם ברור סחות מילה את מוכנו מקרה, אם הנאמר במובן, אז היא מרעננת את ליבנו, אך פייטן לא קורא גבר עם שירו מפקר רע. הכוונה היא ש... אותו משורר, שקורא לעצמו משורר, כשהוא, השיר, עם השירה שלו ארוכה, אז הוא לא באמת משורר אמיתי, כי כל העניין של השירה, זה העניין של גזלצית והמופתית כניס שהיו בו עמוד קרקי להביע שיח ארוך בקיצור אם בגלל שהוא מעריך אז לא באמת משור אמיתי אם כן הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובעים בתמצות בנושא הסוג השלישי של השירה לכן קצב העלילה הוא באמת מהיר אמור לחוד על שתי עברות והמבנה אמור להיות 4-4-4-4 כן נעבור לתרגום לאנגלית, בית מספר 17. Thirdly, lyrics are fit for the festive, כן? זה סוג השלישי של השירה, זה אותה שירה שהיא בעצם מתאימה להיות מושרת בסעודה חגיגית. The joyous, the amorous, the merry, the pleasantries of comrades. כן. בעזרתה ניתן לבטא אהבה. They please us when they are rightly sung. השירים האלה גורמים לנו להנאה אם הם באמת, כן. אם הנאמר בא, אם הנאמר בהם מובן לכל. Those are not called poets who cannot compose a long work. אני הסברתי שאותם אלה שלא מסוגלים לכתוב שירה שתביע שיח ארוך בקיצור, אינם משוררים אמיתיים. שוב פעם כל הבית, Thirdly, lyrics are fit for the festive, the joyous, the amorous, the merry for pleasantries of comrades. They please us when they are rightly sung. Those are not called poets who cannot compose a long work. כן, נעבור לשפת המקור הגאורגית, פרק מספר 17 מסמל לקסיק ארגיארס סנדימוד סמרר אלעד סעשיקות סלה רובוט עמך נגדה סטר ולעד שוין מתיצה והמביס רצה עודן תכוון נטלד מושאירי הרקביאן ונס איטביס וינצק זלד כן אותו משורר שלא יודע להביע את השיח הארוך בקיצור בזאת השירה שלו איננו משורר אמיתי
מסמל לקסיק אלגי על סננדימות סמרלת. כן, השירה השלישית היא טובה להיות מושרת בעת שמחה, סעודה חגיגית. סעה שיקוד, סעלה רובוד, עם חנקתה סטל ואלת. כן. שוין מתיצה ועמביס, לצה עודן, תכוען נטלד, כן? אם אני אמר במובן, אז היא מעננת את ליבנו. מושאי רעלקויין, ורסית ויס, וינצה גזלת. כן? לזה, לאדם הבא לא קוראים משורר, מי שאומר את הדברים בעריכות ולא משוגל לקצר, כן? ולהביע שיח ארוך בקיצור, אז הוא לא משורר אמיתי. פעם אחרונה, מסמל לקסיק אלגי על סנדימות סמרר אלד, סעה שיקוד, סל הרובוט, עם חנקתה סטר ואלד, שוין מתיצה ועמביס, רצה עודן, תכוון נטלד. כאמור, הבית מכיל הרבה פריטי מידע בנושא השירה השלישית שמובאים בתמצות, לכן קצב הלילה אמור להיות מהיר ואמור לחוז על שתי עברות, המתנה אמור להיות 4-4, 4-4. לבדוק, מסמל לקסי, ארגי אלס, סנדימות, סמרר אלד. מסמל לקסי, ארגי אלס, סנדימות, סמרר אלד. ארלד, ארלד, סעה שיקוד, סעלה רובוט, עמך נגת זה חבר, סטר ולד, ארלד, שוין מתיצה ועמביץ, שוין מתיצה ועמביץ, רצה עודן, תכוען נטלד. פה זה כבר לא טוב כי זה אה ואה ולא ואה. כן, הבאה הראשונה, התורה הראשונה היא לא אלא אה, ולכן זה באמת אלעד ואה, אלעד אלעד ואלעד. אחרי זה על שני עברות, אלעד, אלעד, אלעד ואלעד, התנות זה אה ואה. נבדוק את המבנה. מסמל לקסי, קלגי אלס, סנדימות, סמרל אלעד. מסמל לק, נבדוק רגע, אולי זה יוצא דופן, יכול להיות שזה יוצא דופן, נבדוק. האמת היא, מסמל לקסי זה מסתדר עם 5, גרגיאלס זה 3. הנקודה היא שסנדימות זה כבר 4, ולכן גם עם 4-4-4-4 לא מסתדר. כן, תשימו לב למה זה בעצם יותר מתאים ל-4-4-4-4. סנדימות זה 4 עברות מול פגיעה. סמרלת, 4 עברות. החצי השני של המשפט, כן, השמינייה השנייה זה 4-4, מצוין. ואחר, גם את החצי הראשון, מסמלק זה 4 וסי קרגי ארס, זה הרביעה השנייה. סנדימות זה הרביעה השלישית, סמואל אלת רביעה רביעית. כן, החצי השני מסתדר. בכל מקרה זה 4-4-4-4 ולא 5-3-5-3.
עכשיו, איך אנחנו נדע בכל זאת לחזק את הקביעה הזאת על ידי השורות הבאות? הנה, סעה שיקות, סעה רובוט, המחנק את הסמרירלת. הנה, עכשיו, סעה שיקות, אבא מאות, סמרירלת, ארבע הבאות, מושלם. עם חנקתה רביעי השלישית, סתר ולת, מושלם. ארבע, ארבע, ארבע וארבע. תשוין מתיצה ואמביס, רצה עודן, תשוין לתלת. תשוין זה אחד, מתיצה. עוד שלוש זה ארבע, והמביס לבנייה שנייה, התנחת בין העברה השמינית התשיעית, רצה עודן, רצה שניים עודן, עוד שניים מביאה שלישית, תקוין, אחד נטלד, עוד שלוש רביעה רביעית, מושלם ארבע, ארבע וארבע, מושאי ורקויין, ורס איטביס, וינצה קצלת. מושאי רביע השונה, אהבה קביען רביע השנייה, התנחת בין אהבה השמינית התשיעית, ורס שניים אית ריס עוד שניים רביע השלישית, וצה שניים זה לת עוד שניים רביע הרבית רחונה, אם כן מדובר פה אחרי זה, קודם כל המבנה כאמור, כמו שראינו, ארבע, ארבע, ארבע וארבע, חרזה על שני עברות, אלעד, אלעד, אלעד ואלעד, תנועות זה אה ואה. כן, קצב אלעד מהיר, הבית מכיל הרבה פריטי מידע בנושא הסוג השלישי של השירה שמובעים בתמצות. לכן, כאמור, חרזה על שני עברות, מבני ארבע, ארבע, ארבע וארבע. אנחנו עוברים לבית מספר 795. אנחנו מדברים על אפוריזם בנושא הגבורה. Alas Kargev, Simzi Mili, Ursar Geblo, Srem Tadena, Argadava Kardu Valad, Moma Vali Sakmezena, Tsesi Aris, Mama Tsisa, Mochir Veba, Chiltam Tmena. ארביס זלעוץ חורצי אלסה גנגה ביסה גרדבלנה ארביס זלעוץ חורצי אלסה גנגה ביסה גרדבלנה הבית מכיל הרבה פרטי מידע בנושא הגורל והשגחה העליונה נדבר על ארבע נושאים שונים, מובאים בתמצות, פועל בתוך האפוריזם בנושא הגבורה, יש שלוש נושאים שונים באותו הבית, לכן קצב הוא מהיר, אחרי זה אמורה להיות
על שני עבורות, ולכן אמרו לו את 4, 4, 4 ו-4, נעבור לתרגום. קודם אני אקרא את התרגום מהמקור. ארס גרגל סים צימילי ושרגבלות צרמתא דנא. לא יעזור לך להיות עצוב ולהזיז דמעות לשווא. כן, עכשיו מה הכוונה? הכוונה היא שברגע שנגזר על האדם לעבור משהו, לעבור איזה צרה, אז מלמעלה, אז לא יעזור, בדין לא יעזור, כן, הוא יעבור את מה שנגזר עליו. ארגרד דאבה דאבו ולד מומבה להיסק מזנה. כן, מה שנגזר ולמעלה זה מה שיהיה, בכי לא יעזור. זה סיאריס ממה ציסה מוצ'יר ובא צ'ירי תמנה. אז בניין הפרוזים נושא הרבועה כאן מתכוון לשורה שלישית, ש כן נהוג הוא שהגבר באמת שיהיה לו את היכולת הזאת לעמוד בהרבה סבל, כן, ארביס זלוס חורציאלטה גם גביסה גרדה בלנה. אף אחד לא מסוגל לשנות את מה שנגזר עליו, כן. תרגום לעברית של הבית: העצבות לא תעזור לך ולא הזלת דמעות. המעשה אשר ברכך נגזר משמיים, לא ניתן למנוע אותו. זהו הכלל לגבי גברים שהם צריכים להיאבק ולסבול מצרות. ייצור בשר אדם לא יכול לשנות את מה שנכתב מלמעלה. אני רואה את זה כיותר אפוריזם בנושא השגחה העליונה ופחות בנושא הגבוהה. בכל מקרה מדובר פה גם על אפוריזם בנושא הגבוהה, גם על אפוריזם בנושא השגחה העליונה, כן, הבית מכיל שלוש נושאים שונים, לכן הבית מכיל הרבה פריטי מידע שמובאים בתמצות. מילה חריזה אמורה להיות על שני עברות, ובינה אמורה להיות 4, 4, 4 ו-4. שוב פעם התרגום לעברית: העצבות לא תעזור לך ולא הזלת דמעות. המעשה אשר ברכך נגזר משמיים, לא ניתן למנוע אותו. זהו הכלל לגבי גברים שהם צריכים להיאבק ולסבול מצרות. ייצור בשר ודם לא יכול לשנות את מה שנכתב מלמעלה. תרגום לאנגלית: sadness avails, avails did not. No useless flow of tears. שוב פעם, sadness avails thee not. No useless flow of tears. The deed which is inevitably decreed above cannot be avoided. It is a law with men that they should struggle and suffer woes. And no creature of flesh have power to fold providence.
sadness awaits thee not, nor useless flow of tears. The deed which is inevitably decried above cannot be avoided. It is a law with men that they should struggle and suffer woes, and no creature of flesh of power for providence. נקרא עוד פעם אחת את שפת המקור. ארס גבגב סימצי מילי ושר גבלות צרמתה דנה ארגדה וגרדה וולת ארגרדה וגרדה ולת מומה ולי סכמזנה ארגרדה וגרדה גרדה ולת מומה ולי סכמזנה צסי אריס ממה ציסה מוצ'יר ובא צ'ירתה תמנה ארביס זלוס חורצי אלתה גם גביסה גרדה ולנה ארס גרגל סימצי מילי ושרגב לו צח מזנה יש פה אה ואה ארגדה ואגרדה בולת מומה ולי סק מזנה אה ואה ופה אלינו אה ואה ולכן זה צריך להיות דנה סליחה אינה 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 ואינה חייזר שתי ברות תנועות הן אה ואה ארץ גרגל סימצי מילי ושרגב לו צרמתה דנה ארץ שתיים גרגל עוד שתיים רביעה ראשונה סימצי מילי רביעה שנייה התנחת בין המורה השנייה השמינית התשיעית ושר גב לא רביעה שלישית צרמתה שניים דנה עוד שניים רביעה רביעית ואחרונה ארגרדה וגרדה וולד גרדה ארגרדה וגרדו וולד מומה ולי סק מזנה אר אחד גרדה ועוד שלוש ארבע גר דו ולת רביעה שנייה מו מה ולי רביעה שלישית סק מ שניים זה נע עוד שניים רביעה רביעית ואחרונה כן משניים היה מושלם ארבע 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 זה סייה ריסט במה ציסה מוצ'י רבבה צ'ירתה תמנה זה סי שניים אריס עוד שניים זה רביעה ראשונה מה ציסה רביעה שנייה מו צ'יר ובא רביעה שלישית צ'יר תא שניים תמנה עוד שניים רביעה רביעית ואחרונה משלם ארבע ארבע וארבע ארביס זלוס חורצי אלסה תנגביסה הרדבלנה ארביס זלעוץ, ארביס שניים, זלעוץ עוד שניים, רביעה שנייה, חור צי אל סא, רביעה שנייה, גן גבי סא, רביעה שלישית, גר דב לנה, רביעה רביעית ואחרונה, אם כן מושלם פה, ארבע, ארבע וארבע, חריזה שני הבאות, אינה, אינה, אינה ואינה, כן, קצב עלילה מהיר, מכיל הרבה, כן, פרטי מידע שונים, בנושא הגבורה וההשגחה העליונה כן, לכן זה לא יוצא מהכלל, לכן חריזה השני הבאות, אינה, אינה, אינה ואינה כן, והמבנה כאמור 4, 4, 4 ו-4 עוברים לבית מספר 800 באמת היא בעצם שברנו עליהם
אפוריזם בנושא הגבורה. אי אפשר למנוע את המוות, לא משנה אם אתה גיבור או חלש, אף אחד לא יכול למנוע את המוות. כמה צעיר בסוף מת ומגיע לקבר, שואה רביעית. עדיף מוות מפואר על פני חיים מבישים. כן, אני טוען שזה לא אפוריזם בנושא הגבוה, אלא אפוריזם בנושא המוות, שאי אפשר למנוע אותו. אפשר במשפט אחד לכתוב, אי אפשר למנוע את המוות, בסוף כולם מתים. לא, אי אפשר למנוע את המוות. בשורה נוספת אפשר להוסיף, עדיף מוות מפואר על פני חיים מבישים. מקסימום שתי שורות, כיוון שבדיוק זה ארבע שורות, אז קצב העלילה פה איתי, ואמור לחוז על שלוש עבורות, מבנה אמור להיות 5-3, 5-3. טוב, עכשיו בקיצור, כיוון שעברנו על הבית הזה כבר. אינו אורות כנת קיבק דף, נו אירוקי וואן. באים all our levels, weak and strong others. שוב פעם, אינו אורות כנת קיבק דף, נו אירוקי וואן. באים all our levels, weak and strong others. In the hand, the earth unites in one place, youth and gray birds. Better a glorious death than a shameful life. כאמור, אפשר בשתי משפטים את כל הבית, תסכן, אי אפשר למנוע את המוות. כן, עדיף מוות נפואה, אנחנו חיים מבישים. כמובן שהוא כתב ארבע שורות, מה שאפשר לפעול יותר בשתיים לעשות, קצר אל ה-IT, אמור לחרוז על שלוש הבאות, והמילה אמור להיות 5-3-5-3. ודאי צ'ילאו סיג דלסק, זה הריצור ורצח דומני, אובני, ודאי צ'ילאו סבר, אחד דאי צ'ילאו סבר, עוד 4-5, סיג דלסק, אני עובר מהר כי עברנו על זה, סיג דלסק זה 3, זה ויצרו ורצה, זה זה אחד, ויצרו עוד שניים זה שלוש, ורצה עוד שניים זה חמש, כדוב אני, מסגן גסטורדס אובלי, אובלי, סוסטי דזר גולוב אני, מסגן שניים גסטורדס עוד שלוש, חמש, אובלי שלוש, התחת בנעבור השמינית התשיעית, סוסטי דזר גול. סוסטי שניים דה שלוש זן ארבע גול חמש גול חמש כן ואובני זה השלוש עברות בולות שר אמס מצמן אלדגן מוקמדה צחובני בולות שתיים שר אמס עוד שלוש חמש מצמן שלוש אלדגן מוקמדה אלדגן שניים מוקמדה עוד שניים כן 2 ועוד 2, 4, דה 5, צו ואני, או ואני זה השלוש, כן, או ואני, או ואני, ואו ואני, כן, כן, ראינו שזה גם 5-3-5-3, סג'וב סיצו צולך, סא נזלך, סא סיג לי, סא חילו ואני, סג'וב ס... אחד, סי, צוץ, לסא, עוד ארבע, זה חמש. נז, רח, סא, שלוש. סי, גדילי, סא, חי, סי, גדילי, שלוש. סא, חי, עוד שתיים, חמש. אין, אובני. זה השלוש, אובני.
אובני, אובני ואובני, חריזה על שבע שברות, מבנה 5-3-5-3, מתאים באמת לקצב עלילה איטי, כמו כפי שפה אפשר לסכם את הבית בשתי שורות, במקום זה יש לזה 4, ולכן קצב עלילה איטי, ואחרי זה 5-3-5-3, ואחרי זה יחל על 3 שברות. נמשיך בהרצאה הבאה בבית מספר 718. כן. תודה רבה ושלום.